אהלן חברים, בוקר טוב, ערב טוב, תלוי מתי אתם צופים בזה. ברוכים הבאים לעוד פרק שלנו, של הפוקוס. נציג את עצמי, אני אפי, למי שלא ראה את הפרקים הקודמים. אני בעלים של פוקוס טרנד, חברה לייעוץ כושר ותזונה. הבאנו מאות מתאמנים לתוצאות מטורפות, וזה מה שאנחנו עושים. אז היום נדבר על 5 טעויות שעשיתי בקריירת אימונים שלי. אני מתאמן כבר 10 שנים, והספקתי לטעות. ואני רוצה להפיץ את זה, כדי שמי שצופה לא יטעה, או לפחות אני אנסה להשפיע עליו, שלא יחזור על אותם טעויות, כי אין מה לעשות. בדרך נעשה טעויות. אז ככה, טעות ראשונה, זה לרדוף אחרי תנאים אופטימליים. הייתי כל הזמן במיינדסט שהכל חייב להיות מושלם, ששעות השינה צריכות להיות מושלמות, שהתזונה חייבת להיות מושלמת, שהאימונים חייבים להיות מושלמים, וזה די תקע אותי, כי במהלך החיים יצא ששום דבר לא היה מושלם, אז סוג של הייתי זורק על הדברים האחרים. סתם לדוגמה, אם הייתי בתקופות לחוצות ולא היה לי זמן להתאמן, או לא היה לי זמן להתאמן כמו שרציתי, שזה 4 פעמים בשבוע, עם הספליט שאני רוצה, 3 שעות כל אימון, אז רציתי להתאמן 3 שעות כל אימון, אבל נגיע לטעות הזאת בהמשך. פשוט הייתי זורק על השינה, הייתי זורק על התזונה, אמרתי שטוב, אם זה לא עובד, אז מה הטעם להשקיע? ולא, עדיף להיות 70-80% על דברים, כל הזמן להיות על 70-80% על דברים, מאשר 100% שבחיים לא יהיה 100%. אבל 100% למשך של חודש, חודשיים, 3. ה-70-80% האלה זה באמת עדיף, אנחנו נתקדם יותר ככה, בין אם זה באמת להתמיד על, סתם לדוגמה, מה שבדיעבד הייתי אמור לעשות, טוב, לא יצא לי להשלים את כל האימונים שלי, לא יצא לי להספיק את כל הנפח שלי מבחינת זמן האימון, הייתי אמור לאכול את החלבון שלי, לישון את השעות בלילה, כי כן הייתי מקבל איזשהו בנפיט מהעבודה שכן עשיתי. אותו דבר גם הפוך, שאם לא היה לי תקופה בחיים שלא היו לי שעות שינה, אז אמרתי, מה הטעם ללכת להתאמן? במילא אני לא אשתפר, וזה לא נכון. אני הייתי אמור להתאמן בהתאם לאיך שישנתי, כן הייתי מקבל משהו, וזה מאוד, עכשיו זה מאוד צורם לי, כי אני מדבר על 3-4 שנים, ב3-4 שנים, גם מפנאים שהם לא אופטימליים, אפשר לדפוק התקדמות. אז גם חלק גדול מכל הטעויות האלה, בא בקטע של לא משנה מה, צריכים לנצל את המקסימום מהזמן עכשיו, כי הזמן לא יחזור. טעות שנייה, התחלתי לזרוק על זה, שיותר זה לא יותר טוב. פעם חיפשתי להתאמן 3 שעות, חיפשתי לעשות את כל התרגילים בעולם, 10 תרגילים באימון. הייתי בדעה שאם אני אעשה יותר, אני אתקדם יותר. כי התוכנית, המאמן הראשון שלקחתי, באמת דגל בשיטה הזאת, וככל שהתחזקתי והתקדמתי, גיליתי שלא. זה לא משנה מה נעשה בחיים, זה כמו, בוא ניקח נגיד, אם תעבוד יותר, זה לא אומר שתרוויח יותר, צריכים לעבוד חכם. הבעיה בהקשר לאימונים, שברגע שאנחנו נעשה יותר מדי, האפקטיביות תרד. בגלל שנחפש לעשות יותר מדי, רמת הריכוז שלנו, רמת הטכניקה שלנו, האיכות עצמה שאנחנו עושים בדברים, תרד. וכאן אנחנו באמת מבזבזים את הזמן. אנחנו רוצים לייצר כמה שיותר איכות, בין אם זה האימונים עצמם, בין אם זה מהחזרות עצמם, בין אם זה הנפח, לאורך זמן. הגישה של יותר, היא לא תחזיק לאורך זמן. אולי אנחנו נפתח מנטליות של לא יודע, אנשים מסתכלים על זה כלוחמים, אני לא יודע איך אנשים מסתכלים על עצמם, אבל חוץ ממנטליות של לאכול קש וחרה, זה לא ייתן יותר מדי. אז אנחנו צריכים לעבוד חכם, בין אם זה הבחירת תרגילים, בין אם זה אורך האימונים, בין אם זה התדירות. אנחנו צריכים להפיק מכל פעם שאנחנו באים למכון את המקסימום. לא להפיק את המקסימום בכלל הרבה לעשות, אנחנו צריכים לשפר באמת את הדברים הקטנים שיגרמו לנו לעשות איכות ולא כמות. אני יכול להגיד שאנחנו יכולים לקחת את זה גם לאספקט של תזונה. פעם שרציתי לעלות במשקל, למרות שזו לא הייתה כזו בעיה בשבילי, אבל סתם אני חושב על דיבור, לפני שאנחנו מקליטים את הפרק הזה, דיברתי עם לקוח חדש, שמבחינתו לאכול הכל,
כל מספר קלורי, כל כמות קלוריות שאני אגיד לו הוא יאכל, והוא מבחינתו, כאילו, ילד ששוקל 70, הוא יאכל 10,000 קלוריות. אותו דבר גם פה, אנחנו רוצים לנצל ולא להכניס. אם ננצל, אם נעבוד איכותי, אם נאכל איכותי ולא הרבה באופן יחסי, ככה אנחנו נתקדם. מה שמוביל אותי לטעות השלישית, שמתקשרת למה שאמרתי בנוגע לתזונה עכשיו, ריקומפוזישן זה חרטה בפיתה. זה שקר שאנחנו מספרים לעצמנו, שאם נמשיך להתאמן, אנחנו נעלה במסת שריר, והשומן ירד, שכביכול נהפוך שריר לשומן, חרטה. כן אפשרי במתאמנים מאוד מתחילים, ואנשים לא מאומנים, אפשר לעשות את התהליך הזה. אבל מי שבאמת רוצה להתקדם באימונים, ושיש לו ניסיון יפה באימונים, של כמה חודשים, אפילו שנים, זה לא הדרך ללכת. אנחנו צריכים ממש לקבוע פאזות, פאזה של ירידה במשקל, עלייה במשקל, ממש להתרכז בלהוריד שומן ולעלות במסת שריר, ממש להגדיר את הזמנים האלה. השקר הזה של להמיר שומן לשריר, זה פשוט פיזיולוגית וביולוגית מטומטם לגמרי. ככל שיש עלינו שומן, זה יעכב אותנו לתהליכים אחרים. מבחינה הורמונלית אנחנו לא נהיה ספץ ולא נתפקד כמו שצריך, זה יפגע לנו בעלייה במסת שריר, לא משנה, מסת שריר, כוח, כאילו מבחינתי זה אותו דבר, זה בא יד ביד, אבל הפירוט על זה אני כבר אדבר בפרק אחר. אז תעזבו את הריקומפוזישן, קשה לשחרר מזה, כי זה פשוט לשנות שגרה, בגלל זה אנשים נמנעים מזה, בגלל זה אנשים אומרים יהיה בסדר, אבל כמו שאמרתי מקודם, שאסור לבזבז זמן, זמן לא חוזר, זו טעות שעשיתי על עצמי, זו טעות שאני רואה על הרבה לקוחות שלי שעשו. מה שצריך זה פשוט לעשות תהליך של ירידה במשקל אחד טוב כמו שצריך, ואז זה פשוט לזגזג בין התהליכים כל כמה חודשים, ואתם תהיו בסדר. וככה באמת אתם תוסיפו הכי הרבה מסת שריר, תתחזקו הכי הרבה, וככה תתקדמו לאורך זמן. טעות מספר 4, לא התחרתי מספיק. אני יכול להגיד את זה על עצמי, אבל אני לא דוחף אף אחד להתחרות. מה שאני מנסה להגיד פה, שכל מי שמתאמן חייב להציב לעצמו יעדים ומטרות קצרות טווח. לא משנה מה המטרות שלך באימונים, אני אומר על עצמי כי לא התחרתי מספיק, חייתי בסרט שאני יכול להתקדם לאורך זמן בלי לקבוע מטרות. הייתי בגישה שסבבה, אני אתאמן, אני אגיע, שום דבר לא היה מסודר, ויהיה בסדר. לא נכון. אנחנו חייבים מפה, וממש להבין איפה אנחנו הולכים להיות, לא משנה מתי, בשביל להגיע למטרה הגדולה. כשאנחנו מתחילים להתאמן, מן הסתם יש לנו בראש מטרה גדולה. אני רוצה להתחרות World Strongest Man, אני רוצה להיראות ככה, אני רוצה לשקול 100 קילו, אני רוצה להיות 8% שומן. אבל בדרך לשם אנחנו חייבים להציב יעדים ריאליים, ולעבוד לקראת היעדים האלה. תחשבו על זה כמו בניין, בניין חייב תוכנית בשביל לעמוד. הוא חייב יסודות, הוא חייב את הקומה הראשונה, שנייה, שלישית, רביעית והגג, נניח, סתם. אז אותו דבר גם פה, ברגע שאנחנו לא נדע שלב אחרי שלב מה אנחנו עושים, אנחנו פשוט נאבד בדרך. פשוט ניכשל, אנחנו צריכים את התיעוד הזה של מה עשינו, לאן אנחנו הולכים, כדי לדעת שאנחנו באמת בדרך לשם. סתם אני יכול להגיד על עצמי שלא התאמנתי מסודר בכלל, התקופה שהכי צורמת לי ובולטת לי, זה שהתחלתי דווקא את העסק אימונים, והייתי בעומס מהעסק הקודם, הייתי פשוט מסתובב בחדר כושר, בלי תוכנית, עושה אגו ליפטינג טוטלי, שם 8 פלטות על הדדליפט, עושה כמה חזרות, או שנגיד 5 פלטות על הבנץ', תופס את התשומת לב, ואז ככה מתחיל למכור את הליווי אימונים שלי, ככה הייתי מסתובב כל הארץ. אז לא היה לי מעקב באמת, מה עשיתי שבוע לפני, כן, טוב, שכרתי מה עשיתי שבוע לפני, אבל מסבב לסבב לא היה לי מעקב מה הייתי עושה מבחינת תרגילי עזר, כמה הייתי עושה, מה הייתי עושה, הייתי פשוט מאלתר פרי סטייל, בשביל הסרטון והתשומת לב ובשביל להשיג לקוחות. זה התקופה שהייתי הכי תקוע בחיים, כאילו, כשאני מסתכל על זה מתי התחלתי וכמה סיימתי, במשך שנה ומשהו לא התקדמתי אפילו גרם במשקלי עבודה. שום דבר מבחינת האימונים שלי לא היה בו היגיון, באתי בשביל לעשות הצגה, לא תיעדתי כמה הייתי עושה בתרגילי עזר, מה הייתי עושה בתרגילי עזר,
לא הייתה שום מחשבה להתקדמות, נטו באתי כל יום, כל שבוע שיכולתי, פשוט עשיתי, וכל עוד לא היה תכנון, פשוט לא היה תכנון. כשאתה מתכנן, אתה מגיע. כשאתה לא מתכנן, אתה עומד במקום, פשוט. ופה אני באמת מאמין שבמשך השנה וחצי האלה, שאם באמת היה איזשהו היגיון מסוים בתכנון אימונים שלי, כי כן היה לי זמן להתאמן, ויחסית כאילו אכלתי, ישנתי, הייתי פה מגיע, הייתי יכול לייצר פה התקדמות, ושוב, חבל פשוט על הזמן הזה. שנה וחצי, שבשנה וחצי אפשר להתקדם מלא. טעות מספר 5, אנשי מקצוע, להקשיב להם ולבחור אנשי מקצוע נכונים. עכשיו אני משוחד, זה השירות שאני מוכר, אבל אני בעצמי צרכן לא קטן של אנשי מקצוע. למה? כי למדתי על בשרי שחייב אותם. אתה חייב מורה דרך, אתה חייב מנטור, אתה חייב מישהו זה לא מחייב ידע מקצועי, זה בין היתר ידע מקצועי, זה רוח, זה מוטיבציה, זה מישהו עם אותו מיינדסט כמו שלך, שיזיז אותך קדימה. לא הייתה לי את המודעות לדברים האלה, עד שקיבלתי מנטורשיפ כמו שצריך. בדיעבד אני מסתכל היום שזמן זה המשאב הכי חשוב לנו, לקחת מישהו שאתה רוצה להגיע לאיפה שהוא הגיע, ואתה מקנא בו, והוא עבר את הדרך הזאת, ואתה יכול לשלם לו ולקבל את כל המידע המזוקק שיכילו אותך בכפית, חוסך לך מלא זמן של ללכת לפשפש, לשמוע דעות לא רלוונטיות, לשמוע את מגוון הדעות שיכולות להסיח את דעתך, להשיג את המטרות שלך. אז זהו, הייתי צריך לבחור מנטור טוב עוד מוקדם יותר, וללכת באמת לפי התחושת בטן של על מי אני סומך ועל מי אני לא סומך. אני אישית פחות מתחבר לכל החצ'קונים מאחורי מסך, שמבלבלים את המוח, ששוקעים יותר מדי במחקר ורבים עם אנשים באינטרנט. אני אישית בן אדם שאוהב אנשים שתכלס עובדים, ואחרי אנשים כאלה אני באמת הולך. אני בגישה של כוח גם, שזה העולם שאני בא אליו, אני אישית לא יכול להתאמן אצל מישהו נניח אישה יותר חזקה ממנו בעולם. סליחה, כאילו, אם אתה רוצה להגיע, להיות חזק בצורה קיצונית, אני צריך להקשיב למישהו שהוא חזק בצורה קיצונית. ומי שנעלב מהאמרה הזאת, מוכן אפילו להעלב בתגובות, תקפיצו לי את הסרטון. אבל זה מה יש. ככה אתם צריכים לבחור את המנטור שלכם. מישהו שאתם רוצים להיות, כאילו, להגיע לנקודה שלו, ולהיות כמוהו. אלו היו 5 הטעויות שלי, אני מאוד מקווה שלא תחזרו עליהם, וגם אם תחזרו עליהם זה בסדר. זה באמת 10 שנים של למידה, כל התהליך הזה זה למידה, אז לטעות זה לא נורא, כל עוד אתם לומדים מזה. זמן זה המשאב הכי חשוב לנו, אנחנו חייבים להשתמש בו, כי עכשיו זה מה שמשנה. מה שאתם מסתכלים בדיעבד, למדתי, לא למדתי, בסדר, אפשר להסיק מסקנות. אבל ככל שתנצלו עכשיו כמה שיותר, אתם תגיעו יותר רחוק. אז תשאירו סאב, תשאירו תגובה, תציעו הצעות, וזהו, נתראה פעם הבאה.